בוקר טוב אנחנו פרשת וישב וחנוכה אני לא יודע מי היה בכינוס של uh, השקת הספר של הרב לבנון אבל uh, הרב מנחם בורשטיין הביא איזה נקודה מהרב חיים שמונביץ שאנחנו נדבר עליה היום שואלת הגמרא מהי חנוכה מסביר רש"י על איזה נס קבעוה דתנו רבנן בכ"ה בכסלו יום אי דחנוכה תמניה אינון שכשנכנסו יוונים להיכל טימאו כל השמנים שבהיכל וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום בדקו ולא מצאו אל הפח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול ולא היה בו אלא להדליק יום אחד נעשה בו נס והדליקו ממנו שמונה ימים לשנה אחרת קבעום ועשאום ימים טובים בהלל ובהודה. נמצא שאם לא היו מוצאים פח של שמן, על פי פשט הגמרא, לא היה לנו חנוכה היום. נשאלת השאלה מדוע? וכי נס פח השמן זה היה הנס הגדול של אותם ימים? הרי ניצחון המלחמה זה נס פי כמה וכמה גדול מאשר נס פח השמן. מה, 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 מה כל הנס? נשם יום יום במקדש. מצוין. בוא נעבור על השאלות. אנחנו רואים זה לא רק, זה לא רק שבאמת הניצחון למלחמה היה גדול הרבה יותר כמו שאנחנו מזכירים בתפילת על הניסים יותר מזה כשאנחנו מתבוננים בירושלמי שקלים משמע שהמנורה בכלל לא מעכבת את עבודת בית המקדש אם אתה שואל האם עם ישראל היה יכול להקריב קורבנות גם אילו לא היו מוצאים פח של שמן כן. התשובה היא כן אז מה אתה עושה כזה רעש גדול יותר מזה כמו שהזכיר פנחס הרי הנס הזה של נס פח השמן זה לא חידוש הנר מערבי היה דולק יותר מן המידה וזה היה נס יומיומי בבית המקדש. אז נכון, אז היה לך נס ארוך יותר. היה לך נס שזה הספיק לשמונה ימים. אבל את המהות של הנס, הנס כבר היה קיים. אם כן באמת תמוה, מדוע נס פח השמן נבחר להיות הסיבה לחגיגות שאנחנו עושים בחנוכה. נתחיל לענות על זה מפרשת שבוע. ונלמד יסוד חשוב שהוא נכון לכל אחד ואחד מאיתנו אחרי יוסף רוצים למכור אותו מכרו אותו זרקו אותו לבור וישבו לאכול לחם וישאו עיניהם ויראו והנה ארוחת ישמעאלים באה מגלעד וכולי וגמליהם נושאים מה הם נושאים? <חות> סמיף, סמיף. בסמים, בסמים, סמיף. אומר רש"י, למה הכתוב היה צריך לומר לנו סמיף. מה הם לוקחים איתם בכרכרה? לשם מה? מה עונה רש"י? כדי לספר לנו סמיף. למה פרסם הכתוב את מסעם להודיע מתן שכרן של צדיקים שאין דרכם של ערביים אל הנפט ולשאת אלא אל נפט ויתרן שריחן רע ולזה נזדמנו בסמים שלא יוזק מריח רע תגידו לי לאן יוסף נלקח עכשיו לא הוא נלקח לעבדות במצרים מקום שעבד נכנס הוא לא יוצא ועכשיו מה שמעניין את יוסף זה שלא ידגדג לו ריח לא נעים באף זה באמת מה שיעניין אותו עכשיו? מה זה משנה נפט, יתרן, בסמים אף תרשב הכי טוב בארץ תשים לו שמה בשורה התחתונה הוא נמכר למצרים מי עסוק עם הריח הזה בכלל? זה מה שיעסיק אותו? הריח? זה מתן שכרן של צדיקים? אל, תור... אל תוריד אותו למצרים ותגמור את הסיפור הזה אבל מה זה הדבר הזה שלקחו אותו כדי שלא יריח הצדיק ריח רע שלא ינזק מריח רע על איזה נזק אתה מדבר? יש לך נזק הרבה יותר גדול מזה? בואו תראו יסוד שאומר רב חיים שמואלביץ אנחנו נקרא אותו בפנים אני בפסקה השנייה מקור שמונה כשנעמיק בדבר נראה שדבר גדול הוא ריח בסמים זה ומשמעות שונה לו לגמרי כי בשעת חושך ואפלה זו בשעה שכל עולמו חרב עליו עלול היה יוסף להגיע לידי ייאוש חס ושלום לכאורה הקדוש ברוך הוא מעלים את עיניו ממנו לגמרי והרי הוא אבוד ונשכח חס ושלום בשעה קשה זו נרמז לו מן השמיים שאין הדבר כן השם עמו ועדיין הוא תחת השגחתו יתברך ואין לו לאבד את ביטחונו בהשם יתברך הקדוש ברוך הוא מזמין לו ריח טוב שלא כדרך הטבע להורות לו שאינו אבוד ונשכח אלא אדרבה הקדוש ברוך הוא מוליכו יד ביד והוא יורד עמו מצרימה ריח בסמים זה הרי הוא קרן נורא בחושך שבו הוא נתון ועל ידו נפתח ליוסף פתח תקווה לחזור ולהתרומם משפל מצבו. נמצאנו למדים שנס זה שנעשה ליוסף לא הייתה תכליתו בכדי למנוע ממנו ריח רק גרידה, אלא כדי להאיר פנים אליו, שיתחזק וידע וירגיש שאף במצב זה אין הוא נעזב חס ושלום, אלא השם עמו ואוהבו. הוא מזמין לו ריח של בשמים, וילמד מזה שכל האיסורים הבאים עליו מתוך אהבת השם הם. מוריי ורבותיי יש כאן יסוד גדול שהוא נכון לכולנו אבל הוא דורש מאיתנו התבוננות הרבה פעמים אנשים לא עלינו עוברים טרגדיות מתמודדים עם קשיים צרות ובתוך כל הסאגה הזאת של הצרות והקשיים לפעמים ריבונו של עולם שולח לנו איתותים קינדרלח שלי אני כאן לידכם אני כאן לידכם תבינו שכל מה שקורה פה זה לטובתכם אלא שהרבה פעמים אדם נמצא בתוך התסבוכת הזו בתוך הקושי הזה שהוא כבר לא מצליח לראות את האיתותים האלה אבל אנשים גדולים הם מצליחים להבחין באיתותים שריבונו של עולם שולח להם ויש בו חיבוק יש כאן חיבוק של ריבונו של עולם ריבונו של עולם לא עלינו הביא את הצרות, לא כי הוא רצה לצייר אותנו, אלא כי כך, כי כך טוב לנו. אלא שאנחנו קורצי חומר לא מצליחים לראות את הטוב הזה. אז מה עושה ריבונו של עולם כדי שנדע שהכל ממנו יתברך והכל לטובה? הוא שולח לנו חיבוק, לפעמים קטן, לפעמים גדול, אבל אנחנו צריכים לראות את החיבוק. הרבה אנשים עוצמים את העיניים, שוקעים בתוך הקושי, שוקעים בתוך המצוקה והולכים ודועכים. אבל אנשים בריאים בנפשם ולשם אנחנו חותרים היום, חובה עלינו להתבונן. להתבונן בתוך הסיפור ולראות איפה נמצא החיבוק של ריבונו של עולם. כמו שאמר, שאמר יונה הנביא ואני אמרתי נגרשתי מנגד עיניך, אך אוסיף להביט אל היכל קודשך. אומר רש"י פה, ואני אמרתי, כשהשליכוני אל הים, הנני מת, ונגרשתי מנגד עיניך, אך ראיתי שקיימתני כל אלו הימים, ידעתי כי אוסיף להביט אל היכל קודשך. איזה צרות עבר יונה. הוא היה בטוח, בין שהוא היה באוויר, בין האונייה לים, הוא היה בטוח שנגמר הסיפור אבל הקדוש ברוך הוא מעביר אותו שמה ניסי ניסים שהוא נבלע בתוך הדג ואפילו אומן דאמר אחד אומר שהוא עבר לדגה וכולי וכולי עד שהוא מגיע ויונה הנביא פוקח את העיניים ואומר ריבונו של עולם נמצא איתי כאן הוא נמצא איתי ואנחנו צריכים לפקוח את העיניים כשאנחנו נמצאים בדבר הזה זה לא רק שיש לנו מצוקה. ריבונו של עולם לא שולח את הנשיקה הזו ואת החיבוק הזה רק במצוקות וקשיים. הזכיר פה יוסף, דוד המלך, וישלח דוד את ידו אל הכלי ויקח משם אבן, ויקלע וייך את הפלישתי אל מצחו. ותתבע אבן במצחו ויפול על פניו ארצה. מה קורה כשדופקים למישהו אבן במצח, לאן הוא אמור ליפול? אחורה. אבל מה קורה לדוד... לגוליית? נופל על פניו, הוא נופל קדימה. למה הוא נפל קדימה? כדי שדוד המלך אומרים חז"ל, לא יצטרך ללכת 12 אמות מיותרות. על מה אתה מדבר ריבונו של עולם? על מה אתה מדבר? 12 אמות זה 6 מטר. כמה זמן הולך כמה זמן לוקח ללכת 6 מטר? שש מטר, הבן אדם היה רואה את הצאן כל היום, הגיע, עשה את הצעד הזה ללכת ולהרוג את הערל הזה, שחירף מערכות אלוקים חיים, ועכשיו וכ... העניין הוא שהוא לא ילך שש מטר? אומרים חז"ל, כן. אומר רב חיים שמואלביץ, זו הנשיקה של ריבונו של עולם. יש חיבוק של ריבונו של עולם. החיבוק הזה זה לא רק לומר לנו, כשאנחנו במצוקה, מה מטרת החיבוק? מטרת החיבוק לומר, קינדר לך שלי, אני איתך. אין לך מה לדאוג, אני נמצא שם איתך, אנחנו נתרומם ביחד. אבל כשהנשיקה הזו, היא באה, על דו... היא באה על גבי הצלחה, מה היא באה לומר? קינדר לך שלי, ההצלחה היא לא מהשטן, ההצלחה היא ממני. אני נותן לך חיבוק, אני שמח בהצלחה שלך. ואנחנו צריכים לפקוח את העיניים, גם בהצלחות ולא עלינו גם בכישלונות ובמצוקות כי הקדוש ברוך הוא תמיד מחבק תמיד מחבק אותנו על פי זה ניתן לתרץ את השאלה שבה פתחנו נס פח השמן זה היה חיבוק מריבונו של עולם דווקא בגלל שעבודה כשרה גם לא היא מנורה דווקא בגלל שבאמת היא נחינה מעם ישראל היה מסתדר מצוין בלי פח השמן. דווקא בגלל שטומאה הותרה בציבור ולכאורה היה אפשר להדליק בשמן הזה, זה לא מדויק כי זה היה טומאת זב זה נקודה אחרת, <אח> לא ניגע בזה, <אח> אז היו מחכים שמונה ימים ולא הייתה מנורה. <אח> אבל דווקא שם נכנס החיבוק של ריבונו של עולם. דווקא במקומות שאתה לא חייב אבל יש הדובדבן שבקצפת את העוגה אפשר לאכול גם בלי הדובדבן אבל הדובדבן מוסיף לך גשמקט לעוגה מוסיף לך את הגשמקט הגשמקט הזה זה החיבוק של ריבונו של עולם כשאנחנו באים חשמונאים אני מאמין שהוויכוח הפוליטי שם לא נגמר לא בתחילת המרד ולא בסוף המרד ולא גם כשחזרה מלכות לישראל יותר על 200 שנה הוויכוחים הפוליטיים שם היו תמידיים, כמו שברוך השם אנחנו רואים היום. אין סוף ויכוחים. החשמונאים, בא ריבונו של עולם ואומר, אתם יודעים מה זה מציאת פח השמן? זה גושפנקה אלוקית לכל המהלך של החשמונאים. זה לא שעיקר הנס היה על נס פך השמן, אבל החיבוק הזה מלמד שריבונו של עולם נמצא איתנו בהצלחה הזו. עם החשמונאים. עם החשמונאים. ריבונו של עולם רוצה את ההצלחה הזו. ואז אפשר היה לצאת לדרך. באמת הינה חינמי, אנחנו בהלל ובהודעה על המלחמה, על כל הטוב. נס פך השמן הוא רק המציין שריבונו של עולם נמצא איתנו בכל התקופה הזו. איך אנחנו משיגים את המסירות נפש הזו של ההצלחות? אומרת הגמרא בברכות. אמר לרב פאפה לאביי, מקור 14, מה ישנה ראשונים דה יתרחש לאו ניסה, ומא ישנא ענן דלא מתרחש לניסה. מה שונים אנחנו, מה שהראשונים היה ככה, היה, הניסים אצלם זה היה דבר יום ביומו. אבל אנחנו, הדור שלנו, דור האמוראים, אין ניסים. והם מספרים מה קורה. הם קודם כל שואלים, אם משום תינויי אם אתה אומר שהם היו גדולים מאיתנו בתורה, זה לא נכון. למה זה לא נכון? בשני דרב יהודה כולי תנוי בנזיקין אבה. מה שהם ידעו זה מסכת נזיקין. וזה התחיל ונגמר הסיפור. אבל מה קורה בדור שלנו? ואנן כמתנינן שיטה סדרי. אנחנו בקיאים בשישה סדרים. אתה רוצה להגיד לנו שהם היו יותר גדולים מאיתנו בתורה? לא בגלל זה. אז למה דורות ראשונים נעשה להם ניסים? אומרת הגמרא, סליחה, ממשיכים רב פפא ואביי לומר, ואילו רב יהודה קיאה ושאל אפחד מסניה כשהוא היה שולף נעל אחת, מה היה מיד קורה? יורד גשם. יורד גשם, זה כמו לחיצת כפתור. מוריד את הנעל, גשם. מה זה הדבר הזה? למה אצלנו אין דברים כאלה? אנחנו מורידים נעליים, מורידים חולצה, מורידים הכל, שום דבר לא עוזר. טיפה אחת לא יורדת. אישהו יכול להסביר לי למה? שואל רב פבא ואבאי. אומרים, אומר, תראו את מה, מה הם מתרצים. אמר לה, כמאי אה וכמסרי נפשי הוא הקדושת השם. ענן לא מסרינה נפשינה נקדושת השם. אדם שמוסר נפשו על קדושת השם, מסירות נפש גוררת אחריה נשיקות, גוררת אחריה חיבוקים, מכניסה אותנו למנגנון שריבונו של עולם עוטף אותנו ומלטף אותנו. למה זה ככה? <תקל> קודם כל תראו את הפסיקתא במקור 15. <תקל> ממשיך הפסיקתא ואומר <תקל> ונקדשתי בתוך בני ישראל מסור אתה עצמך למיתה להקדיש את שמי בתוך ישראל. מכאן אמרו כל המוסר עצמו על מנת לעשות לו נס, אין עושים לו נס. ושלא לעשות לו נס, עושים לו נס. הפסיקתא קודם כל אומר, אסור שזה יבוא מתוך אינטרס. Yeah. בא בן אדם חושב שהוא עושה עסקה עם אלוקים, הוא זה שותף שלו. הוא אומר לו תקשיב ריבונו של אילם, אני אמסור את הנפש עליך ואתה תגרום לי להיות מעל הטבע וכך אני אוכל לפתוח לשכה שייכנסו לאנשים על כל ביקור אני אגבה פדיון נפש מ-1800 שקל וככה נעשה עסקה זה לא עובד ככה איפה? מסירות נפש לריבונו של עולם זה ללא תנאים אנחנו מוסרים את הנפש על דעת זה שאנחנו לא מקבלים תמורה מי שיעשה את זה מהמקום הזה באמת יראה הרבה חיבוקים ונשיקות מריבונו של עולם. עכשיו מה תגידו? טוב, אז ריבונו של עולם, אני אמסור את הנפש שלו על מנת לקבל פרס ואז אני אראה חיבוקים ונשיקות, לא יעזור. אנחנו חוזרים לאותו נקודה. אומר רב צדוק וכן נס הניצחון היה מצד השם יתברך שזכו לזה מצד שמסרו נפשם על שמירת התורה שזה היה עיקר גזירת היוונים אומר אבצדוק או הרי מצד האמת מי שהיה רוצה לשמור על יהדותו היה יכול היה כלפי חוץ מתנהג כמו שהיוונים רוצים אבל כלפי פנים היה מקיים את כל המצוות אבל הם לא הם דווקא אנחנו נלמד תורה אנחנו נעשה אנחנו לא נחשוש מהיוונים, יש פה מקום של מסירות נפש. תראו איך הוא כותב, ובפרט בעניין שלא היו מחויבים. דא גזירת תיבעל את אבשר תחילה, אייאב בדידה אמרו אסתר קרקע עולם הייתה. הרי מצד האמת אסתר קרקע עולם. אנשים לא עשו כלום, היו אנוסות. היו צריכות למסור את הנפש? היו צריכות למות על זה? לא חייבות. ואף על פי כן מה הם בחרו? הם בחרו למות על קידוש השם וכל שכן האחים שלו היו מחויבים כלל וזו היה מסירות נפש לעמוד במתי מספר נגדם רב ואף שהיה בשעת גזרה, ואפילו מצווה קלה ייהרג הרי בשעת שמד אפילו על רקתא דמסנא אנחנו מוסרים את הנפש אפילו על מצווה קלה צריך למסור את הנפש לא רק על ג' עבירות חמורות אז לכאורה איך אתה אומר שהם לא היו חייבים? מכל מקום היו צריכים להטמין עצמם וכמו שעשו אז רוב כשרי ישראל ולקיים חבי כמעט רגע תסתדר עכשיו כמו שעשו רוב ישראל אומר רב צדוק כלפי חוץ לא התגרו ולא שום דבר אבל היו כאלה שאמרו לא מעניין אותנו אנחנו נרים את קרן ישראל ואם על המחיר הזה אנחנו נצטרך למות אז אנחנו נמות על המסירות נפש הזו זכו שיהיה להם את נס פח השמן אומר בספר דרך עץ חיים למה, למה המחיר של ריבונו של עולם למה התשלום של ריבונו של עולם על מסירות נפש זה נס שחורג מדרך הטבע מסביר בדרך עץ חיים כי אדם שהולך במסירות נפש הוא הולך נגד הטבעיות שלו הוא הולך נגד הרצונות הטבעיים. המקום הטבעי של האדם זה להרגיש בטוח, לשמר את החומר שלו, לשמר את הגוף. מסירות נפש זה התעלות שהיא מעל הטבע. וכך היו החשמונאים. מסרו את נפשם על קדושת השם. ובתמורה, ריבונו של עולם משלם להם שכר שהוא עושה להם ניסים שלא כדרך הטבע. בואו תראו רעיון נפלא. שמדבר על אותה נקודה אנחנו רגע הולכים לספר שמות משה רבנו מגיע ליתר חותנו ומה הוא אומר לו וילך משה וישב אל יתר חותנו ויאמר לו אל חנה ואשוב אל החי אשר במצרים וארעה עודם חיים ויאמר יתרו למשה לך לשלום פסוק אחד מיד אחרי זה ויאמר השם אל משה במדיין לך שוב מצרים כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך מה לא מסתדר בפסוקים? לכאורה מה היה צריך להיות קודם? קודם? קודם ריבונו של עולם אומר לו לך שוב מצרים כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך ולאחר מכן משה רבנו הולך ליתרו ומבקש ממנו ללכת אומר האיבן עזרא, אין מוקדם ומאוחר בתורה, אתה צודק. באמת הגילוי האלוקי למשה רבנו קדם לבקשה מיתרו. אבל על פי היסוד שאמרנו כאן, אומר בדרך עץ חיים, לא הבאתי את המקור בפנים, אומר תירוץ נפלא. משה רבנו מתעורר ללכת למצרים מעצמו. למרות שבמחשבתו יש אנשים במצרים שמבקשים את נפשו. אבל משה רבנו אומר שיחפשו את החברים שלהם אני לא יכול לראות את האחים שלי בכזו מצוקה הגיעה העת לגאול את ישראל ממצרים ריבונו של עולם רואה את המסירות נפש של מוישה רבנו שהוא מוכן ללכת לגאול את ישראל גם על חשבון זה שהוא ימסור את נפשו ואולי אפילו לא יצא משם ומיד מה השכר שמוישה רבנו מקבל? מתו כל האנשים אשר מבקשים את נפשך. <מתוך>, מתוך מה זה בא? הגילוי האלוקי בא אחרי ההתעוררות של מוישה רבנו. כי כשאדם יש לו התעוררותא דלתתא, אז ריבונו של עולם מביא התעוררותא דלעילא. וכך צריך לדעת שהדברים עובדים. אנחנו מלמטה מניעים את הגלגל האלוקי מלמעלה. וככל שאנחנו נשכיל לראות את האיתותים האלוקיים, לראות את הדו-שיח התמידי שיש לנו עם ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא ירבה איתנו בשיחה. משל למה הדבר דומה? אדם שאתה מדבר איתו והוא לא מתקשר איתך, בהתחלה אתה מנסה לדבר לדבר, בסוף מה? עוזב, עוזב אותו. אישה מדברת עם בעלה הוא נמצא בתוך העיתון, נמצא בתוך האייפון. היא עושה לו, הוא עושה לה עם הראש ככה. ככה הוא עושה לה, כל הזמן עם הראש כן, כן, כן. עושה לו נכון שאתה אידיוט, הוא ממשיך לעשות כן. <laughs> הוא בכלל לא מקשיב לה. מה בסוף יקרה לאישה הזו? <laughs> אין עם מי לדבר, בלוק, נעבך. העיקר שמביא כסף הביתה, שנוכל לקנות אוכל. בסוף היא מפסיקה לדבר איתו. אם אנחנו לא נקשיב לאיתותים האלוקיים ריבונו של עולם לא מדבר למישהו שלא מקשיב לו ריבונו של עולם מדבר עם מי שמקשיב לו אם אנחנו נשכיל לראות את האיתותים אם נשכיל לראות לא עלינו בתוך הקשיים בתוך המצוקות את השיח האלוקי ריבונו של עולם ירבה לדבר איתנו אם נשכיל לראות בתוך ההצלחות לחבר את הדברים לריבונו של עולם ריבונו של עולם ישלח לנו שפע של ברכה. כבר אמרנו בשם רבי נחמן שכשאדם אומר כמה רע לי אז ריבונו של עולם אתה חושב שזה רע? בוא תראה שיכול להיות עוד יותר רע. וכשבן אדם אומר כמה טוב לי אז ריבונו של עולם אומר אתה חושב שזה טוב? בוא תראה כמה טוב יכול להיות. תמיד תמיד לפקוח את העיניים ולחפש את ריבונו של עולם. הוא נמצא שם אם אנחנו נכניס אותו הוא נמצא שם חודש כסלו, בבני סוחר מחלק כל חודש מה העניין שלו? אומר הבני סוחר מה העניין של חודש כסלו? חודש כסלו לאיזה שבט הוא מיוחס? הוא מייחס כל שבט לחודש אחר 12 שבטים 12 חודשים איזה שבט נמצא בחודש כסלו? בניומין שבט בניומין נמצא בכסלו למה דווקא בנימין אומרת הגמרא תגידו לי מי נכנס ראשון לים בקריאת ים סוף שור. כולם יודעים נחשון למה כי זה מה שהגננת אמרה לנו שומר. והאמת שזה גם מה שכתוב בגמרא אבל בגמרא יש עוד דעה שמשום מה את הדעה הזו הגננת לא לימדה אותנו ולכן אתם גם בגילכם המופלג בגילכם המופלג לא זוכרים את זה את הדעה הזו <תמעט> דרך אגב אני עברתי את השיעור הזה כבר לפני כמה שנים כנראה שגם מה שאני אמרתי אתם לא זוכרים <תמעט> אז תראו מה הוא כותב אומרת הגמרא היה רבי מאיר אומר כשעמדו ישראל על הים היו שבטים מנצחים זה עם זה <תמעט> זה אומר אני יורד תחילה סליחה זה, וזה אומר אני יורד תחילה לים קפץ שבטו של בנימין וירד לים תחילה והיו שרי יהודה רוגמים אותם. היו מתנחלים פנאטים, אמרו מה אתם לוקחים לנו את המצווה? התחילו לרגום אותם באקרשטיין. לפיכך זכה בנימין הצדיק ונעשה אושפיזכן לגבורה, שנאמר הוא בן כתפיו שכן. אמר לו רבי יהודה לא כך היה המעשה. אלא זה אומר אין אני יורד תחילה לים, <אז> וזה אומר אין אני יורד תחילה לים, קפץ נחשון בן אמינדב וירד לים תחילה. אז יש לנו פה שתי דעות, יש לנו את דעת רבי מאיר ויש לנו את דעת רבי יהודה. ושיטת רבי מאיר ששבט בנימין הוא זה שנכנס ראשון. שבט בנימין זה שבט של מסירות נפש. זה השבט הזה. למה דווקא כסלו מיוחס לבנימין? או למה דווקא בנימין מיוחס לכסלו? כי כסלו זה החודש של המסירות נפש, כסלו זה החנוכה, זה החודש של החשמונאים, שבט בנימין מסר את נפשו בים ולכן הוא זכה להיות משודך לחודש כסלו. לא לא, אל תדאג זה לא בא משם, אומר תראו במקור 23 מה הייתה המחלוקת של שבט בנימין עם יהודה כשאנחנו מתבוננים במאורע הזה של קריאת ים סוף אנחנו רואים שהיה שם שני דברים וית משה את ידו על הים ויולך השם את הים ברוח קדים עזה כל הלילה זאת אומרת היה רוח קדים עזה למה היה רוח קדים עזה? ליבש נכון אבל הנה וישם את הים לחרבה ויבקעו המים פסוק אחד אחרי זה, מה כתוב? והמים להם חומה, מי מנעם ומשמאל העם. נו שוין, אז למה היית צריך לייבש? גם ככה לקחת את המים והעמד אותם בצדדים. אז מה, כדי שלא יהיה בוץ? כדי שלא ילכו בבוץ? קצת בוץ? מה קרה? נשברת מקצת בוץ? זה לא קצת, זה הרבה יותר מבור. אלכה, ריבונו של עולם היה לוקח את המים, גם אלה שנספגו באדמה. מה אתם דואגים? עשית כבר נס שהוא לא בדרך הטבע. אז תייבש את המים שלא בדרך הטבע. למה צריך להביא רוח? זה כמו דוד המלך. על אשת מטר. אז תראה, אתה, לא, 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 אני אומר להפך. אתה כבר עושה נס? זה שהמים עומדים מחומה וממינה ומשמאלם כחומה. זה נס שהוא בדרך הטבע? אתה פעם ראית תופעה כזו? אז כבר חרגת, חרגת מגבולות הטבע. עזוב תופעות אחרות. עזוב אותי אינטרנט. עזוב אותי אינטרנט. תגיד לי, אתה ראית נהר, ים שעומדים מחומה ממנה ומשמאלה, אתה פעם ראית דבר כזה? אלא מה? זה לא כדרך הטבע, נכון? נו, אז אם אתה כבר מפעיל את המנגנון של ניסים שמעל הטבע, מה אתה מביא לי את הרוח קדימה עזה? תעזוב את הרוח הזו. בשביל מה? התינוקות יעשו אפצ'י. למה צריך לצנן אותם בתוך הסיפור הזה? תוציא שמש, תוציא חמה מן הרתיקה. אם כבר נמצאים בים, תן לי להשתזף. למה רוח קדימה עזה? תראו את הנציב, איך הוא כותב את הדברים. יש להבין מדוע גבר בנימין על יהודה. אבל העניין שנס קריאת ים סוף היה מיועד להיות באחד משני אופנים. אם בהנהגת נס נסתר סמוך להליכות הטבע, ועל זה הקדים הקדוש ברוך הוא רוח קדימה זה כל הלילה, הוא מייבש והולך לאט לאט. אם בדרך נס נגלה שבשעת קפיצה בעומק, הים יהא נקרע. והכל לפי ההכנה של ישראל. אם לא ימסרו נפשם באמונה לקפוץ בים, אזי יהיה בדרך השגחה פרטית על הליכות הטבע. ואם ימסרו נפשם באמונה, אזי בעל כורחם יהיה נקרע פתאום. אתם מבינים מה קורה פה? ריבונו של עולם מעמיד אותנו, מת, תדעו לכם, יש פה שתי הנהגות. אתם תחליטו באיזה הנהגה, אני, אני, אני פועל עכשיו, מי שייכנס לים ראשון. יהודה כל הזמן צידדו במה? הנהגה טבעית, הנהגה טבעית, הנהגה טבעית. בנימין במה צידדו? מה פתאום? אוסרים את הנפש. קופצים לתוך הים. אתם תתבעו, מה אתה דואג? זה כבר בעיה של ריבונו של עולם לא שלי. שהוא יפתור את הבעיות שלו עם הקינדרלח שלו. אני לא צריך... התפקיד שלי זה להיכנס למים. התפקיד שלי זה למסור את הנפש. הייתה שם מחלוקת. וכיוון ששבט בנימין ניצח במחלוקת, בא ריבונו של עולם והעביר את כל ההנהגה להנהגה ניסית. כי כשבן אדם מחליט ללכת בצורה כזו, ריבונו של עולם העיר לו. אז בואו לא ניקח את זה, אנחנו לא בא עכשיו לומר שאנחנו צריכים לפעול נגד הטבע. לנסוע בכביש סועה נגד כיוון התנועה. למה? כדי להגיע למצווה מהר. יש דרך ארץ, אנחנו לא באים לדבר הזה. יש מציאויות, תקופות בחיים, שכך נדרש, לא עלינו השואה האיומה היה נדרש לפעמים למסור את הנפש, נכון, להרים את קרן ישראל. הנהגה ניסית זה לא הנהגה יומיומית. אבל אבל יש תקופות, יש תקופות שבהן הדבר הזה נדרש. ולפעמים נדרש מהאדם עצמו לתת מעצמו מעבר ליכולות. לפעמים אנחנו באים לא, לא, לאיזה פרויקט, באים לאיזה משהו, מסתכלים על הפרויקט, על התוצאה הסופית, מסתכלים איפה אנחנו נמצאים היום ואומרים, בואי בואי. אין שום סיכוי שזה יצליח. פה נדרש מאיתנו מסירות נפש. אתה תעשה את שלך. אם ריבונו של עולם יראה שאתה מוסר את הנפש על העניין, אל תדאג. הוא כבר ימצא את הדרך לקדם את העניינים. תשאיר את זה לריבונו של עולם. איך אנחנו רק מגיעים ליכולת הזו באמת לקנות את המידה הזו של למסור את נפשנו על ריבונו של עולם. נחזור לפרשת שבוע. וישמע ראובן ויצילהו מידם. ויאמר לא נקנו נפש. ויאמר עליהם ראובן אל תשפכו דם. השליכו אותו אל הבור הזה אשר במדבר ויד אל תשלחו בו. למען אציל אותו מידם להשיבו אל אביו. זה הכתוב מגלה לנו. למה עשה את זה ראובן? כדי להציל את יוסף. חז"ל מלמדים אותנו, חז"ל במסכת שבת מביאים שתי מימרות סמוכות אחת לשנייה מימרה אחת, נר של חנוכה שניחה למעלה מ-20 אמה, פסולה, כסוכה וכמבוי. ואמר רב כהנא, דרש רב נתן בר מניום ממשמד דרב תנחום מי דכתיב אבו ריק אין בו מים, מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. כל הדרשנים מתעסקים בשאלה מה הקשר בין. בין נר חנוכה שניחה למעלה מ-20 אמה שפסול, לבין המימרה של הבורק, אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים, יש בו. הרב שטרנבוך נותן רעיון נפלא, והוא אומר ככה: למה, למה נר למעלה מ-20 אמה פסול? שימו לב מה הוא כותב: "וביארתי בדרך דרוש, בעוד אופן, שהמדליק למעלה מ-20 היינו משום שאיננו רוצה לפרסם יהדותו. שמדליק נר חנוכה, ולכן מניחו למעלה מ-20. שהרי למעלה מ-20 למה? מה סיבת הפסול? העין לא שולטת". הוא אומר אני אהיה יהודי. אבל שאף אחד לא יראה. שאף אחד... אני יהודי בלב. לא רוצה שאף אחד יראה יהודי בלב ממשיך ואומר והוא מתפשר ביהדותו להיות יהודי בפנים ושלא יבלוט בחוץ וסבור שבכך יועיל שלא יליגו עליו ולא יהיה בריב עמהם ולא מתגאה ביהדותו תמיד אני אומר לחבר'ה לפני שהם מתגייסים לצה"ל אני אומר להם תדעו לכם שמי שינסה לזרום עם אלו שאינם שומרים תורה ומצוות לעגל פינה פה לעגל פינה שם בסופו של דבר הוא יהיה הרבה פחות מוערך מאותו אחד שמקפיד גם שם אנשים מעריכים אמת אנשים רוצים אמת זה לא נפסיד מזה אנחנו רק מרוויחים מהדבר הזה וזה הם... כמו בראובן שלא עמד בתוקף נגד האחים לדרוש להצילו בחששו לריב עמהם אומר הרב שטרנבוך למה ראובן מציע לזרוק אותו לבור למה למרות שיש בו נחשים ועקרבים לא כי להגיע... הוא לא פחד להגיד חבר'ה תפסיקו עם השטויות האלה צריך להחזיר אותו הביתה למה הוא פחד זה לא יאהבו את זה אחים לא פה לא שם הם לא זה זה פשרנות זה פשרנות אנחנו לא מתביישים ביהדות שלנו היהדות צריכה להיות ניכרת כלפי חוץ וכלפי פנים. בראש ובראשונה כלפי פנים. אבל גם כלפי חוץ אנחנו לא צריכים להתבייש. היו מקומות באירופה במיוחד שהגישה... לא, זאת הייתה הגישה. האמת שהוורט הזה הוא וורט נחמד. אבל התירוצים זה לא נראה מה שעבר לראובן בראש. ולמה? כי באמת באמת ראובן לא ידע שיש נחשים ועקרבים בבור. איך אני יודע את זה? הרמב"ן על התורה אומר את זה. הרמב"ן שואל, אם ראובן רצה להציל אותו מידם, איזה הצלה זו לזרוק בן אדם לבור שיש לך ארבעה נחשי קוברה, שלושה נחשי צפה, עוד איזה פטון, פטון או פיתון? איך אומרים? לא משנה, עוד איזה פטון אחד, שלושים עקרבים שם שרק מחכים. לאיזה מישהו לצוות אותו. איזה הצלה זו? אומר הרמב"ן הבור היה ריק, לא היה בו מים, הנחשים והקרבים איפה התחבור? נכנסו לדפנות הבור, לחורים ולסדקים. ברגע שיוסף נכנס, עכשיו הם יוצאים החוצה. את זה ראובן לא, לא ראה. יותר מזה אומר התורה תמימה. מה הקשר בין שתי המימרות האלה? לכאורה השאלה הבור הקן בו מים ונחשים ועקרבים יש בו אנחנו חוזרים לשאלה ששאלנו קודם אז איזה הצלה עשה פה ראובן אומר בעל התורה תמימה מה הבעיה? למה הקדימו לומר לך שנר למעלה מ-20 אמה הדליק למעלה 20 אמה פסול? למה? כדי לומר לך שלמעלה מ-20 אמה העין לא שולטת אומר התורה תמימה מכאן חיברו את הממרא על יוסף הבור הקן בו מים לומר לך שמה היה עומק הבור? עומק הבור היה למעלה מ-20 אמה וכיוון שהוא היה למעלה מ-20 אמה ראובן לא ראה את הנחשים והקרבים שהיו בתחתית הבור אז תשאלו אבל כשזרקו אותו לבור הוא בטח נכבל מאוד תשובה? הורידו אותו שלשלו אותו בחבל לאט לאט הכל בסדר אז לכן התשובה של הרב שטרנבוך זה על דרך הדרוש אבל היסוד הוא יסוד נכון אנחנו לא מתביישים ביהדותנו אנחנו גאים ביהדותנו וזה כל העניין של החשמונאים היו הרבה פלגים בעם ישראל באותה תקופה היו מתייוונים גם כלפי פנים וגם כלפי חוץ היו את האנוסים שכלפי חוץ התנהגו כמו יוונים וכלפי פנים התנהגו כמו יהודים והיו מתי מעט מעטים שהם השבו פנים לחוץ שהיו גאים ביהדותם בפנים והקרינו את הגאווה היהודית הזו כלפי חוץ. אנחנו בדור הגאולה שאנחנו חיים בארץ ישראל כבר כמו שאמרתם בגולוס כל אחד צריך אני יודע לדחוף את הפאות מתחת לכיפה לשים את הקסקט ללכת זה לדחוף את הציציות פנימה כל אחד הולך על קצות האצבעות <עד> אבל <עד> אנחנו <עד> פה <עד> בארץ <עד> ישראל ברוך השם שהקדוש ברוך הביא אותנו, החזיר אותנו לארצנו אנחנו צריכים להתגאות גם כפרטים וגם כאומה שיהיה לכם... אני רואה בצבא, שיהיה לכם... אחת הולכת עם חצאית אתה מתרגש מחיילת שהולכת עם חצאית? אני בוכה על זה שהיא נמצאת בצבא מה אתה מתרגש שם? טוב, נו, נבך אשכנזים, רק אשכנזים לא התכוונתי לספרדים שיהיה לכם שבת שלום, חנוכה שמח, בעזרת השם.